שלום לכם, היום נדבר על הסכנות הביטחוניות שנשקפות לישראל משטח ירדן על פי גורמים ביטחוניים. הרמטכ"ל הרצי הלוי אמור להכריע בימים הקרובים בשאלת הקמת אוגדה חדשה שתתפרס לאורך מאות קילומטרים בגבול עם ירדן, מיוטבתה בדרום ועד בית שאן בצפון. מדובר בשטח שכיום מחולק בין שני פיקודים, פיקוד המרכז בבקעת הירדן ופיקוד הדרום באזור הערבה. מאז תחילת המלחמה ברצועת עזה הגבירה ישראל את הנוכחות הביטחונית לאורך הגבול עם ירדן כדי למנוע הברחות נשק. השב"כ מתייחס ברצינות רבה לנושא הזה, וראש הממשלה נתניהו כבר הודיע בשנה שעברה על כוונה לבנות גדר חדשה, גדר גבול חדשה בגבול עם ירדן, דומה לגדר בגבול עם מצרים, כדי למנוע הסתננויות לשטח ישראל והברחות נשק. במערכת הביטחון קיים חשש ממשי מערעור היציבות בגבול ירדן. הגורם המרכזי שפועל לערער את היציבות לאורך הגבול המזרחי היא איראן. היא מבריחה כבר 3 שנים כמויות גדולות של נשק לקבוצות הטרור החמושות בצפון השומרון, ומנסה ביחד עם החמאס, יחד עם תנועת האחים המוסלמים, לערער את היציבות של הממלכה האשמית כדי להפיל את שלטון המלך עבדאללה, וזאת כדי שמיליציות שיעיות ייכנסו מעיראק לשטח ירדן ויפתחו חזית חדשה מול ישראל בבקעת הירדן. הנשק האיראני מוברח לישראל ולצפון השומרון בשני נתיבים, נתיב אחד מאיראן לסוריה או עיראק ומשם לצפון ירדן ודרך בקעת הירדן לאזור השומרון, הנתיב השני מסוריה ללבנון ומשם דרך הגבול לתוך שטח ישראל ולצפון השומרון. חלק מהנשק מגיע למשפחות הפשע במגזר הערבי בישראל. רשתות ההברחה האיראניות מתבססות על פעילים של כוח קודס, פעילים של החיזבאללה, כנופיות פשע ומבריחים בדואים בצפון ירדן. צבא ירדן נלחם בנחישות במבריחים בשנתיים האחרונות, שמבריחים גם את סמה קפטגון, והצליח להרוג כמה מהמבריחים האלה. גורמי ביטחון בכירים מעריכים כי איראן תגביר בתקופה הקרובה את הברחת אמצעי הלחימה לצפון השומרון. האיראנים שהבריחו עד כה נשק קל כמו רובים, אקדחים ומטעני חבלה, ינסו עכשיו להבריח גם טילי נוטה, טילי נומה מסוג סטרלה, כדי לנסות ולפגוע במטוסים שממריאים מנמל התעופה בן גוריון. מלחמת חרבות ברזל ברצועת עזה משנה את סדר העדיפויות של איראן, אשר מבינה כבר כי לאחר שצהל כבש את מרבית רצועת עזה והציר פילדלפי וחסם למעשה את צינור ההברחות העיקרי של הנשק ממצרים לרצועת עזה, חמאס נמצא בבעיה גדולה והוא זקוק בדחיפות לאמצעי לחימה. לכן הערכה במערכת הביטחון הישראלית היא כי איראן תתמקד בשטחי יהודה ושומרון, תנסה להציף אותם באמצעי לחימה. גורמי ביטחון בישראל אומרים כי הגבול בין ישראל לירדן פרוץ לרווחה, ומלבד הברחות האמל"ח והסמים חוצים אותו גם מסתננים מחפשי עבודה ממדינות שונות, מטורקיה, אוזבקיסטן, גיאורגיה, אוקראינה, סרי לנקה, סין ועוד. לפי הערכת גורמי הביטחון, מתחילת שנת 2024 ועד היום הסתננו לישראל כ-5,000 בני אדם משטח ירדן. מערכת הביטחון חייבת בהקדם לסתום את הפרצות האלה בגבול הארוך ביותר שיש לישראל עם מדינה ערבית עם ירדן, והממשלה חייבת להקצות לכך את כל המשאבים הדרושים. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.